פרופסור איתן פרידמן, מומחה ברפואה פנימית ובגנטיקה רפואית, והדוקטור שירי טננבאום, סגנית מנהלת בית החולים וולפסון, וגם מנהלת את מבצע חיסוני הקורונה בוולפסון. פרופסור פרידמן, נתחיל איתך, נגיד שעוד מעט תצטרף אלינו שר החינוך, יואב גלנט, נשאל אותו הרבה מאוד שאלות על מה שקורה במערכת החינוך, על הנתונים הלא מעודכנים במפת הרמזור. מה אתה חושב על הסגר הזה, פרופסור פרידמן? הבל ורעות רוח. חסר כל משמעות. אין לזה שום מקום בשום מדד, וכאשר אנחנו מסתכלים על המחיר הבלתי נסבל שאנחנו משלמים, אז עזבי רגע את הכסף. אגב, במחיר שאנחנו נשלם על הסגר, על 4 שבועות של סגר, ניתן היה להגדיל את סל הבריאות בכל שנה, למשך 20 השנה הקרובות. זה משהו שצריכים להגיד. עכשיו, צריך להבין, לסגר יש מחיר. אנשים, יש ירידה קוגניטיבית, ואנשים לא יגיעו לבתי החולים לעשות קולונוסקופיות, לא יגיעו בגלל התקפי לב. אלה הם העובדות. אני לא מדבר על עלייה באלימות במשפחה, ניסיונות אובדניים, אני לא מדבר על ירידה קוגניטיבית אצל קשישים. לסגר יש מחיר, והמחיר, והנקודה הזאת שאנחנו רוצים להוריד את התחלואה, זו לא תחלואה, הם אנשים מאומתים. הרוב המכריע שלהם הם אנשים שאינם חולים, ואינם מעמיסים. עכשיו, אומרים לי, מערכת הבריאות קורסת. אני לא שמעתי אף אחד ממנהלי בתי החולים, ונשמע מהסגנית. תכף נשמע. נשמע, האם מערכת הבריאות קורסת? ב-800 אנשים או 1,000 אנשים מאושפזים בבתי החולים, מערכת הבריאות רחוקה מקריסה. ועדיין, פרופסור פרידמן, אתה יודע, אנחנו שומעים את שרון אלרועי פרייס, דוקטור אלרועי פרייס, אנחנו שומעים גורמים במשרד הבריאות זועקים, אנחנו חייבים ללכת לסקר עכשיו ולא מספיק שבועיים. בוא, אני יושב כאן גם כחבר במועצה ציבורית שהוקמה לאחרונה, שחברים בה ממיטב הרופאים שאינם מונעים פוליטיים, לא ממומנים על ידי הקרן החדשה או הקרן הישנה. יושב שם חתן פרס נובל, פרופסור צ'חנובר. יושב שם מי שהיה מנכ"ל משרד הבריאות ומנהל בית החולים, פרופסור שני, קצין רפואה ראשי שהקים את הצט"ם, וכולם אומרים בדיוק מה שאני אומר. הסגר הוא שקר, הוא חסר כל משמעות, והמחיר שאנחנו נדרשים לשלם עליו הוא מחיר בלתי מתקבל על הדעת. דוקטור טננבאום, בוא נדבר באמת על מה שקורה בבתי החולים, עוד לפני שאנחנו מדברים על מערך החיסונים, שזה כאמור נקודת האור שלנו. אנחנו יודעים שבסגר השנים מנהלי בתי החולים זעקו, זאת הייתה אחת הסיבות שבאמת הלכנו לסגר. מה קורה עכשיו? קודם כל, כרגע בתי החולים בשליטה, בגלל זה אני חושבת שלא שומעים זעקה. מה שאבל צריך לזכור, שבניגוד לסגר השני, שהתנהג אחרת מהסגר הראשון, בעצם עכשיו לא קרה איזשהו משהו חדש, לא נוספו מיטות חדשות, לא נוסף כוח אדם חדש, לא נוסף ידע חדש, ולכן בעצם אם מסתכלים על עקומת התחלואה, אני יכולה להבין מה בכירי משרד הבריאות אומרים. הם לא אומרים שהמערכת בסכנה עכשיו, הם אומרים שאם לא ינקטו איזה שהם צעדים, הם גם רצו לנקוט אותם חודש לפני, אז בעצם אנחנו נראה איזושהי מערכת מתגלגלת, שבסופה, עוד חודש וחצי, חודשיים, יהיה קשה מאוד לייצר טיפול ראוי באנשים. לא מערכת קורסת, זה אמירה קשה מדי, אבל טיפול ראוי. אבל את אומרת, יכול שאם לא היינו נכנסים לסגר הזה עכשיו, בעוד שבועיים כבר כן הייתם מגיעים למצב הרבה יותר בעייתי במחלקות? קודם כל, אנחנו נגיע עוד שבועיים למצב יותר בעייתי, כי גם כניסה... לא קורה עכשיו כל כך סגר, אבל בוא נגיד להגבלות מסוימות, לא יגרום לשינוי בשבועיים הקרובים. זה יגרום לשינוי אולי 3 שבועות, 4 שבועות מהיום. אז סך הכל העלייה בתחלואה ובתמותה מתרחשת בלי קשר להתחלה של ההגבלות המשמעותיות. אפשר להניח שעד סוף היום אנחנו נהיה כמעט על 500,000 מחוסנים בישראל, כמעט 100,000 אתמול, כנראה שהיו מספרים דומים גם היום. אתם מרוצים מהמספרים, אני מניחה, דוקטור פרופסור. אני חושב, זה דבר, צריך שפו גדול להגיד, גם למי שהביא את החיסונים, כבוד גדול, וגם לנו, שלמרות כל הפימפומים בתקשורת והסקרים, שרק 1/3 מהאנשים, ורק 1/4 מהרופאים, וכל הפייק ניוז שהיו ברשתות החברתיות, על זנבות ואוזניים שגדלות, אנשים רואים את האור בקצה המנהרה, ומבינים שהחיסון, לא כדבר בודד, אבל החיסון נותן לנו היום את התקווה הגדולה ביותר, והמיידית והעכשווית, לצאת מהדבר. תראה, פרופסור פרידמן, אנחנו כבר שומעים את אותם קולות, שאומרים נתניהו שילם, ראש הממשלה נתניהו שילם פי 2, שווה את הכסף, שווה את הכסף, יחסית למיליארדים, שנשפחו על לא עוול בכפינו, ויחסית למיליארדים שאנשים מפסידים, ומפעלי חיים שקורסים, ואנשים שישלמו בחייהם, שווה לשלם את האקסטרה של $15. שפו לראש הממשלה. שפו לראש הממשלה, אני מתנגד לו, אבל שפו על המהלך הזה, צריך להצדיע. דוקטור טננבאום, איך זה עובד אצלכם? מערך החיסונים? הכל כבר מתחיל לתקתק?
אז באמת אנחנו התחלנו כבר שבוע שעבר, בהתחלה התחלנו עם צוותים שלנו, וגם אנחנו היינו בחשש האם הם יבואו או לא יבואו, והתבדנו לגמרי כי הם באים בהמוניהם. ביום יומיים הראשונים למדנו את זה, עשינו את זה בנפחים קטנים יותר, אבל כבר אתמול, אפילו שפתחנו את זה לציבור, הצלחנו לחסן כבר 1,000 אנשים במרכז הרפואי וולפסון, ואנשים באים, הם נורא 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 מתרגשים. ססים לבוא. ממש, הם ממש מתרגשים. רק שחיובית, אף אחד לא לחוץ יותר מדי, בניגוד למה שאפשר היה לחשוב. הם באים בשמחה רבה, מכל ערי הסביבה. וצריך להבין, אנחנו לא צריכים להגיע למצב שבו 9 מיליון האנשים יחוסנו. כל הילדים מתחת לגיל 16 אסור להם עדיין להתחסן. כמה מספיק? לדעתי, ב2 מיליון אנשים מחוסנים, אנחנו מחוסנים את כל 11% שמעל לגיל 65, את הצוותים הרפואיים, את המורים, את הגננות, וכל האנשים שהם בסיכון גבוה. 2 מיליון אנשים מחוסנים. בהנחה שהחיסונים באמת יגיעו, ושוב, הסכמי סודיות, אנחנו לא יודעים, אנחנו מאוד קרובים, אנחנו לא מאוד רחוקים מהיד הזה. לפי הדיווחים, 3.8 מיליון חיסונים צריכים לנחות השבוע בישראל. אני אופטימי. גם אנחנו, גם אנחנו.